היקרה, כשהבאתי אותך לעולם, הייתי רק בת 20. את הפכת אותי לאמא. היום, ממרומי גילי וגילך, אני יכולה לעמוד בראש מורם ולומר, אמא גאה. את כמו יין טוב, הולכת ומשתבחת עם הזמן. אישה נחושה שמסמנת לעצמה מטרות ויעדים ופועלת להגשמתם. במשך השנים השכלת להקיף עצמך בהרבה חברים ואנשים שאוהבים אותך. את הדבק שמאחד את בני המשפחה, ולעולם לא שכחת את אף אחד, את הבנות, את הנכדים, וכמובן אותנו, אבא ואמא. לפני 8 שנים איבדת את אחיך היחיד, האהוב רפי. מתוך המשבר הזה צמחת, הבנת שהחיים קצרים, והחלטת ללכת בעקבות ליבך. באומץ רב עשית שינויים בחייך, שאחד מהם הוא היציאה לגמלאות. ואנו, הורייך האהובים, עומדים מהצד ומביטים בה בהתפעמות. שמחת החיים שלך, האנרגיות השואפות, האופטימיות, כל אלו פורצים מכל עבר ומדביקים את כל הנמצאים בקרבתך. יעל יקרה, בשמי ובשם אבא, אנו מאחלים לך שתמשיכי לגרום לנו נחת, ושתהיי בדיוק כמו שאת. ולסיום אצטט מתוך שיר ידוע, כי מה שתרצי, מי יסרב לך? כי את העולם כולו, מי יכול לומר לך לא? תעשי רק מה שאת אוהבת, רק מה שאת חושבת, ושיהיה לך רק טוב. עומר, אני רוצה לרקוד. נולדה לה ילדה ממש מתוקה, יעל בכורתי היא אומרת, הפכה לכלה, ילדה בת 21 כבר גברת, משרה מלאה, הכל בעצמה, תחפושות היא תופרת בקצב, טיולים בשבת, מסורת קבועה, היא רק רוצה לנפוש. די שרה, אבל קשה ולא יכול להיות, מהבוקר עד הערב ולא יכול להיות, מבית ספר לילדים, בתלמידים, אחרי כולם ריפית העולם, מתחיל כבר להיות. תאכלי גם נכון, תפנקי את עצמך פה בסרט, 3 ילדים, 5 נכדים, ממש משפחה לתפארת. קדנציה אחת, חיים פעם אחת, זה לא חוזר היוני, בגיל שלך את צריכה להבין, נגיע יפה לחיות. באנו כאן לחגוג איתך, הגיע הזמן לצחוק, אם נצחת חברה, הגיע הזמן לצחוק. אם פיתה לנופש, ובתי קפה, תראי לכולם, בלי כאן מולם, הנה התחלת לחיות. באנו כאן לחגוג איתך, הגיע הזמן לצחוק, אם נצחת חברה, הגיע הזמן לצחוק. אם פיתה לנופש, ובתי קפה, תראי לכולם, בלי כאן מולם, הנה התחלת לחיות. נכון שבפולניה כולם שם גיבורות, אצלך הכל בסדר ואין שום בעיות, אז בואי נרים לחיים עם כל האהובים, כי מעכשיו התחלנו חיים חופשיים. רק לרקוד, רק לרקוד, רק לרקוד. יעל היקרה, במשך שנים רבות עבדנו יחד במקצוע השוחק הנקרא הוראה. ידענו ימים שמחים, אך גם מקום המרורים לא נפקד. הצבנו והטמענו את ההוראה והחינוך במחזורים רבים של תלמידים. היום אנו גמלאיות מרוצות לאחר שהשארנו את העבודה בידיהם האמונות של דור ההמשך. אני מאחלת לך הרבה בריאות ואושר, ושתגשימי את כל חלומותייך, הכמוסים והגלויים כאחד. ממני חן ממקה. היי יעלוש, חברתי הפנסיונרית, איזה כיף לי.
האם זה יכול להיות שכל כך הרבה שנים עברו לנו מאז בית ספר ארלוזורוב ועד היום? יצאת לפנסיה כשכוחך במותנייך, ואת יודעת לנצל את כל ההיצע המגוון שסביבך. קצת מכל דבר, ומי שמכיר אותך יודע שבשבילך השמיים הם הגבול. עכשיו כשיש לנו המון זמן פנוי, מי יודע, אולי עוד נעלה למגרשי הטניס, נעשה משחק ראווה לחברות. מאחלת לך את כל הטוב שאפשר, המון בריאות, נחת מבנותייך, מהחתנים, מהנכדים המקסימים, המשך זוגיות שקטה ושלווה, ושנמשיך לצחוק וליהנות עוד המון שנים טובות ויפות. אוהבת המון, חברתך סיגל. יעל אהובה, כמו יצאת לטיול עם תרמיל הפתעות על גבך, נעלי הערים על רגלייך ומפת הדרכים בליבך. לו היו החיים מחזה, זו הייתה יציאה אל הדרך. יש בך את כל הכוחות, את אחת ויחידה, את הפלא, ותמיד נאהבת אחות. תהני מטיול חייך, מתחדשת, צוחקת ומאושרת. שולחת לך אהבה גדולה, ומאחלת לך בריאות ושמחה, לא פחות. יעל יקרה, כצוות חברות המלוות אותך במהלך השנים, המבלה שעות מרובות יחד, נאחל לך לכבוד הפרישה הרבה שעות נחת עם משפחתך המקסימה. הגשימי כל פנטזיה אפשרית, תעשי רק מה שאת אוהבת, רק מה שאת חולמת, שיעשה לך טוב. המשיכי לרקוד, לשיר, לצלם נופים מיוחדים, לטייל בארץ ובעולם. מחבקות ואוהבות חברותייך למועדון ההנאות היוקרתי. יש מה לעשות איתך טיולים וחברות, חוש הומור וכסף טוב, את רק רוצה לרקוד. אמא האהובה שלי, את כה יקרה, אוהבים אותך עד סוף העולם, תהיי לבריאה. יש מה לעשות איתך טיולים וחברות, חוש הומור וכסף טוב, את רק רוצה לרקוד. אמא האהובה שלי, את כה יקרה, אוהבים אותך עד סוף העולם, תהיי לבריאה. אוהבים אותך עד סוף העולם, תהיי לנו בריאה. רגע, פיניטו?